עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית מבצעת גמר המלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין. גולן, מה קורה? מה העניינים? בסדר, אנחנו נטולי פרסומות מעניינות, בוא נגיד. יש מעט פרסומות וגם מה שיש לא מעניין, ולכן כשאין פרסומות מה עושים בפינה? חידון? חידון, הנה כבר קיבלת נקודה, כי גם זו הייתה שאלה מתוך החידון. זה לא הייתה שאלה מתוך החידון, אבל לא קיבל שום נקודה. אני פה מנחה את החידון, ואני נותן לו נקודה, אתה רוצה, תשתתף, אתה רוצה, זה סדר. אני רוצה אבל לתת FTB אחד פרגון טלברמן בכל אופן. כן, למה לא? ככה לי הרבה שאלות, החידון גם קצר. יש את קמפיין החוצות של הדיוטי פרי, שכולו כאילו SMS'ים שאנשים שולחים מהדיוטי פרי. אבוש, אתה כבר בודי. תביא לי, זה אבוש, תקשיב. כאילו על פניו זה אמור להיות משהו מאוד דוחה, אתה יודע, התובענות והחומרנות והדורשנות של הדור הצעיר והמתנות וה... אבל? איכשהו הצליחו לעשות את זה בעיניי חינני, ללכוד רגעים קטנים של השפה ולהשתמש בהם בצורה שאיננה מביכה. מה באמת יפה בזה? מה? הארץ שהם לקחו בחירה לעשות את זה כשפת ה-SMS'ים. כן, או עם הסמיילים ועם השלוש נקודות, סימן קריאה וזה. עכשיו איכשהו כאילו בעיניי זה יצא... הפוטנציאל שזה להידרדר ולהיות באמת גס ופרחי הוא עצום, וזה לא קרה. עשו את זה, אני מאוד נהנה. גם הזה זה שווה להקדים, זו הסיסמה שלהם, נכון? שווה להקדים, זה. כן, סיסמה טובה. סיסמה טובה, כן. אני, כאילו, אם הייתי אנשי... זה אמיתי, זה קמפיין אמיתי. זה, הוא טוב בעיניי, הוא באמת טוב בעיניי, הוא חינני וטוב בעיניי. הוא גם כאילו, אתה יודע, מדבר שפה שמדברים אותה לא בצורה נמוכה. ישראלי. כן. עוד ישראלי. באדם מכין חידון ו... יאללה, תכין, זרוק את החידון שלך, כן. טוב, אז חברים, אני מזכיר לכם שאם במקרה, אני אומר, רוב השאלות הן לא אמריקאיות, אבל נגיד שכן, התשובה השלישית היא האחרונה. אנחנו זוכרים. יופי, שון גיטלמן, הילד מהפרסומת של טורנדו, הוא שואל את טכנאי המזגנים, תגיד, זה מזגן חסכוני? כי אבא אומר ש... א', כסף לא מוציאים מתחת לבלטה, ב', כסף לא גדל על הציצים, ג' כסף בא, כסף הולך. ג' יפה, אז התשובה היא ב', אתם רואים כבר נכנסתם לכם, כסף לא גדל על הציצים, איזה עוד חסרה במשפט? אם אתם מרוצים, כנראה אתם במכבי. דיברנו על זה, עברית קלוקית. שאתם. אם... כנראה שאתם במכבי. מה המשפט שאומרת נעמה קסרי? אגב, אני חושב שאז תקנו אותך שזה לא נכון. ואז בסוף כן נכון ולא נכון וכן נכון ובסוף צדקתי ולכן לא חזר לכם. טוב, לא בטוח צדקת. אז לא, הנה הוא מתחיל עוד פעם. מה המשפט שאומרת נעמה קסרי כשהיא חושפת נוזל רצפה חדש של סוד? היא באה לחברה שלה ששוטפת את הבית והיא אומרת לה... זה נוזל של סוד, חברים. דיברנו על זה. זה הסוד שלי. יש לי סוד. יש לי סוד בשבילך. לא קשור לפרסום, אבל בכל זאת הוזכר כאן בפינה, ואפילו זכה לפגן. באיזה צבעים נצבע מעבר חצייה בתל אביב? צבע גאווה. יפה, ולמה? למה הומואים? בגלל שבוע גאווה? חיים בתל אביב. שבוע גאווה. הומואים חוצים כבישים. נכון. הורים רבים לתינוקות התלוננו בפני הרשות השנייה. נהיה כיף כשהסטרייטים חוצים את הכביש. הורים התלוננו שזה לא פתיחותי שבפרסומת של הפמפרס החיתולים ילדים מטפסים על כיסאות. איך פתרו את זה? ברשות השנייה. א', השמיטו את הקטעים שבהם ילדים מטפסים על כיסאות. ב', הורידו את הפרסומת מהאוויר. או ג', שמו כתובית. יש צורך בהשגחת מבוגר בטיפוס של ילדים על כיסאות. נראה לי א'. טל? ג'. גימל, דינת ישראל, שמו כתובית. אין דבר שאי אפשר לפתור באמצעות כתובית. לגמרי. מה? לפי הפרסומת של B144, אדם שמן, בטח יכול להמליץ לנו על. מה זה היה? אתה בטח יכול להמליץ לנו על. פיצריות זה היה? פיצריה טובה, יפה, והווריאן בטח יכול להמליץ. הווריאן בטח יכול להמליץ לנו על. אתה בטח יכול להמליץ לנו על. מנעולן? לא. כלי עבודה? לא. מה עבריינים צריכים בבית המשפט? כיפה? עורך דין. עורך דין. נוס לכם חמור. דביר, הפרזנטור של מזרח התפחות. לא התכוונתי. הפרזנטור של מזרח התפחות, דביר, תמיד לובש חולצה בצבע? כתום. יפה, וכל מה שמסביבו הציצים, הרסלים, הדניות, כתום. תמיד כתום, וגם בשלט החוצות של בנק איגוד, הבחור שם לובש חולצה בצבע. לא כתום. אלא? כחול. צהוב. סגול.
סגול, טוב אביעד, וכשאני ראיתי את השלט מרחוק ליד אצטדיון ווינטר, ראיתי בטוח שזה שלט ל... סלקום. הכוח רמת גן. הכוח רמת גן, לסימנס, לסימנס יש מכונת כביסה שלא צריך בכל פעם שעושים כביסה לשים פקק של מרקח אלא פעם בחודש. זוכרים את זה? לכן הקופי של השלטים היה נמאס לכם מהפקקים. מה היה כל כך מיוחד בשלטים האלה? אמרתי לכם, איזה יופי, כולה יראו פקק של מכונת של מרקח כביסה. וכזבו, נמאס לכם מהפקקים. אבל מה בכל זאת זה היה... אבל אני לא מבין, מה זה פעם בחודש אתה שם פקק אחד? אז איך לכביסה יש ריח של מרקח? לא, אתה לא... לא יודע, זה... או שפעם בחודש אתה שם את כל בקבוק המרקח? אני לא יודע, אני לא יודע. מה זה? שאלה טובה, אביה. ולא כל פעם. כי האם זה חסכוני, או שזה מקמץ בריח, או שזה... גילו, מה הסיפור שם? אני אבדוק. תודה. בכל מקרה, השלטים האלה נטלו בצירי תנועה פקוקים במיוחד, ולכן נמאס לכם מהפקקים, שיחק על שני ה... מכיוון שהפרסומת של ארקיע עלתה בהתחלה בלי כתוביות, אני שמעתי טוסי, כמרגיע, מה באמת שרו בפרסומת? טוסי מרקיע. טוסי מרקיע, וסאקי מגיע. וסאקי מגיע, כאילו כי מגיע לך. לא, זה... סאי מרקיע גם. סאי מרקיע. אחרי הפינה, כמובן שרצו חדר העריכה, הוסיפו את הכתוביות לפרסומת, וזה כי כל ענף הפרסום... מאזין לפינה על אחת כמה וכמה כשמשודר חידון. יפה מאוד. שתי נקודות, אביעד. אז באה הפרסומת למחלקת תיירים פלוס של אל על. בסוף, בר אבא, זוכרים, ישב, היו לו רגליים, הוא יכל להתרווח, אז הוציאו או לא הוציאו את המושבים לפניו? לא הוציאו. לא הוציאו, כי ככה זה, ואני אמרתי שהוציאו במיוחד לצילום, ואז הגיע מייל זועף וזעקני, מה פתאום, ככה זו המחלקה, תתקן את זה מיד, התנצלתי. ארי קשטיין, קירן, חבל שלא יראו בפרסומת את ברה, במאזין לתוכניתנו המשודרת בערוצי השמע של אלעל. חבל, מה אני אגיד לך? מרווח רגליו, הוא מאזין לתכנים איכותיים. אני יודע, במחלקת חצי ביזנס יש... יש את התוכנית שלנו, אם זה לא רק בביזנס. אנחנו רק בפר. אריק איינשטיין קירן פרסומת למי? לא מזמן. סלקום. יפה, טוני סופרנו השתתף פרסומת למי? יס. יס. יובל המבולבל בפרסומת של משפט. ביטוח לאומי. מעם. טוב, משלמים את המס? בזמן. ונכנס. אחרי ש... הכסף נכנס. יפה, מה עוד פרסם יובל המבולבל? מיד אחרי ביטוח לאומי. איזה מותג? איזה חנות צעצועים? איזה כפר צעצועים? כפר השעשועים. כפר צעצועים, שעשועים, איך קוראים? יפה, יפה. השאלה, זו השאלה, שלוש נקודות למי שפותר אותה, תמיד זו השאלה האחרונה, היא שאלת הבונוס. מה מנסה בחורה בפרסומת של כנור ללמד את השף של כנור להגיד? אתם חייבים לזכור את זה. חינקלים? לא. מלאווח, חוג, טחינה, חריימה, חריף, חומוס, לחוך, ג'חנון, אחד מהם. חיימה. יפה מאוד, וכל זה קורה כמובן מעל הסיר של החריים ועושה רושם שעוד שנייה מה קורה, שניהם דופקים לתוך הסיר. אה, ברוב גרוניות, אפו שם הרסיסים. היא שמה אבקת מרק בחריים? לא, זה דג ולתנור כזה. אה, אוקיי. זה חריים שכאילו מוכן. יאללה גולן. נראה לי, אני צריך לבקש סליחה. נראה לי שניצחתי בגדול. לדעתי תקו. טוב, אחרי, אנחנו ניפגש אחרי סוכות רק, נכון? כן, אני יודע, עוד המון זמן, אז יהיה אחלה חגים ועניינים וסליחות. וחתימה טובה שתהיה לך וחג סוכות שמח אחר כך. שתירשם בספר החיים. תודה. יאללה ביי גולן.